מקיף ויסודי של כבישים, רכבות, זה דברים שנוספו עם השנים, שדות תעופה, כולל כאן, במקום קרוב, נמלים חדשים. כל מה שעשו לפני כ-200 שנה בארצות הברית. לפני כ-200 שנה בארצות הברית הניחו תשתיות, אגב, מאז לא התקדמו הרבה. הסינים עברו אותם, האירופאים עברו אותם, הם עצמם אומרים את זה, לא אני. הם עצמם אומרים שהם, אבל אני מוכן להתחלף איתם גם היום, אבל מה שהם עשו, הנחת התשתיות אפשרה את ההתפתחות הכלכלית. ובאירופה, אחרי מלחמת העולם השנייה, תוכנית מרשל, בבסיסה היא תוכנית של תשתיות. והקפידו האירופאים, לא מתוך נדיבות לב, המדינות החזקות, שכל מדינה שהצטרפה לאיחוד האירופאי, התחלה זה היו בספרד, זה פורטוגל, ואחרי זה ממזרח אירופה, נתנו לה מענקים לתשתיות. למה זה לא מתוך טוב לב? כי ידעו שבפיתוח התשתיות במקומות, במדינות האלה, צומח מעמד שיש לו יותר יכולת קנייה, ואיפה הוא יקנה בסוף? במוצרים של אותן מדינות חזקות. ואם להם זה נכון, וגם לאסיה, יפן, סין, כולם, קוריאה, הדרומית כמובן, סינגפור וכולם, כפל כפליים שזה נכון לגבי מדינת ישראל. התשתיות, יוקנעם היה הוכחה. גם ההחלטה, גם כביש 6, עד כה, ודברים נוספים שהחלטנו ואני אדבר עליהם, הם בעצם מוכיחים שהנחת התשתיות נותנים את הכלים. ומה שעשתה תוכנית נתיבי ישראל, והתוכנית הרב-שנתית של חברת נתיבי ישראל, שימצא את השם נתיבי ישראל. פעם הייתה מע"צ, החברה הלאומית, היום קוראים לה נתיבי ישראל. זה הייעוד שלה, מחברת את נתיבי ישראל. בעצם אנחנו נותנים כלים בכל חלקי הארץ, כלים כלכליים, חברתיים, שוויוניים, להיות אותו דבר. בתושבים, באוכלוסייה, בעסקים. המודל של יוקנעם באמת מודל טוב, גם כי הונחו התשתיות וגם כי בוצעו הדברים. וכך אני רוצה לראות את קריית שמונה, ואני רוצה לראות את צפת, ואת הגליל המערבי, והמזרחי כולו, ואת הדרום, ואת כל חלקי הארץ. זה לא שהמרכז מקופח, זה לא שהערים הגדולות מקופחות. אנחנו מקימים לראשונה מערכות להסעת המונים בכל המטרופולינים הגדולים, ומחברים את כל מה שסמוך למטרופולינים, כמו כאן, באותה רפורמה שדיברת עליה סימון, של תעריפי תחבורה ציבורית, שילוב בין אוטובוסים ורכבות, הכל בכרטיס חכם אחד, זה הולך וגובר, הולך ומתגבר. ואנחנו רוצים לראות כמות גדולה מאוד של תושבים משתמשים בתחבורה הציבורית בשעות העומס, ונוסעים ברכבים בשעות האחרות, בזמנים האחרים, בימים האחרים, וכך בנוי העולם המודרני, ואנחנו הופכים את ישראל למדינה מודרנית, וכאן יש לזה חשיבות לא רק כלכלית וחברתית, גם לאומית. כי לחבר את הגליל, ולחבר את הנגב, ולחזק את ירושלים, כבוד הרב, ברכבת שתגיע ב-28 דקות, בעזרת השם, למניינם בתחילת 2018, למנייננו בערב פסח ב-2018, הבטחתי עליה לרגל חינם ברכבת, חינם לכל מי שרוצה, וזה יהיה. במנהרות, בקשרים, ב-28 דקות, פחות מחצי שעה, מתל אביב לירושלים, והכביש שאנחנו עושים לירושלים. פרצו את הכבישים, היו מלחמות, היום שלב אחר שלב הכביש הזה נפתח ומחבר, וכך באמת מחזקים את אחיזתנו בעיר הבירה הנצחית, בירתנו מזה 3,000 שנה ולתמיד. וכך אנחנו נותנים עוגנים. בהחלטה שקיבלתי בשבוע שעבר, על בסיס דברים שכבר מטופלים, לחבר רכבת לקריית שמונה שתוביל בשעתיים מקריית שמונה לתל אביב, ולחבר את טבריה לרשת הרכבות שבשעה אפשר יהיה להגיע מטבריה גם כן לתל אביב. וכל הרכבות שאנחנו עושים עכשיו, רכבת העמק, עם תחנת יוקנעם כפר יהושע, ומגדל העמק כפר ברוך, ועפולה ובית שאן, בלב המפרץ, ואחרי זה לחבר גם את נשר, והרכבת לכרמיאל, שבשנה הבאה כבר תתחיל לפעול, מאזור לב המפרץ עכו לכיוון כרמיאל. כל המערכות האלה הן בעצם מאפשרות התיישבות רחבה יותר, חיבור,
צמיחה כלכלית, כמו שעשיתם כאן. וזה באמת מודל מצוין. זה באמת מודל מצוין, ואני בטוח שיש מנהיגות ותושבים שמוכנים ומקשיבים. ואני רוצה לומר לכם, שאם כשהתחלתי בתפקיד לפני למעלה מ7 שנים, שמנו שלטים. אמרו לנו, רבין ופואד שמו שלטים, עם השמות והתחייבויות. טוב, אז חשבנו שגם לנו מותר לעשות. אבל גילינו שהגזמנו בציפיות, ומיד האופוזיציה, לחסות את השלטים וכיסו אותם במדים, שלא יראו את השמות, אבל את הפרויקטים אי אפשר לחסות. והכל קורה בשטח, והכל פועל, הכל יופעל, מתוך אותו חזון, מתוך אותה ראייה ומחויבות של מדינה מודרנית, מדינה עם צמיחה כלכלית ומדינה שוויונית. וזה הדבר שקורה היום. אנחנו, לפי החגים היהודיים, כבוד הרב, פותחים את התשתיות הרכבות. ניסים יודע, מחר הוא בקיא במסורת, הוא קיבל יעדים להקדים את חיבור גולני עמיעד, את הקטעים, עוד לפני סוכות. ערב ראש השנה, אפילו הקדים. ורכבת העמק, בעזרת השם, מתחילה לעבוד ב-16 לאוקטובר למניינם, אבל ערב חג הסוכות למנייננו. מתחילה נסיעות חינם, 3 חודשים, כדי להרגיל ולהתרגש. כולם יוכלו לעלות ולנסוע. כל המקומות, לאחר מכן 2 בהנחה של 50%, ואני מדבר נסיעה לא רק בחיפה, לכל רחבי הארץ. כל מי שיעלה בתחנות האלה, הוא יקבל עם הרב קו, רוצה לנסוע לבאר שבע, לא חזור, יקבל ערב אחד, רוצים לבקר משפחות, אז יוכלו לנסוע ולעשות. ואנחנו מחברים את המדינה הזאת ונותנים את הכלים שהיו צריכים להיות מזמן, ואנחנו נותנים אותם עכשיו. סיירתי עכשיו במנהרות. זו גם הייתה הכרעה. כשנכנסתי לתפקיד, אמרו לי כל חכמי המקצוע במשרד התחבורה והאוצר, לא ממשיכים את כביש 6 צפונה. יוקנעם כבר יותר מדי. כן, גם זה מספיק. אמרתי, מה זה? זה לא חוצה ישראל נקרא? אז מה, הוא חוצה גוש דן? אז אמרו לי, גם דרומה לא ממשיכים מעבר לסורק, מקסימום שם קריית גת. ואני אמרתי, זה חוצה ישראל שלחבר את כל ישראל. ואותו דבר, לא תהיה רכבת בגליל, זה לא כלכלי. בכרמיאל בחלק קריית שמונה, לא תהיה רכבת העמק, זה לא כלכלי. לא תהיה רכבת הנגב שכבר עובדת וחיברה את אשקלון באר שבע עם שדרות, נתיבות, אופקים. לא יהיה שם נוסע אחד, הם אמרו. והיום בכל חודש, 30,000 נוסעים בכל תחנה, שזה כבר לא חינם. כי הצורך הזה קיים. ובונים אלפי יחידות דיור במקומות האלה שניצבים מול עזה. אלפי יחידות דיור בכל מקום, בקניונים, מפתחים ועושים. וזה בדיוק מוכיח שמה שעשו בארצות הברית, לפני 200 שנה, ובאירופה, ובאסיה, ובעוד מקומות, אבל למה ללכת רחוק? הרצל, חוזה המדינה, הסתבר שהוא חזה נכון, ובספרו, מדינה חדשה ישנה, מולדת חדשה ישנה, הוא כתב משפט, והמשפט אמר, לא הנוסעים מולידים את הרכבת, הרכבת מולידה את הנוסעים.